מחול דבורים כתבה ריקי זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור. מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח, הוא מושלם. עציץ שמח, כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבלב כל השנה. העציץ של חגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח, העציץ של חגי, משמח. אפילו היה זה רגע כזה, בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח, עציץ משמח, העציץ של חגי. פרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא, פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן.
הו פר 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 יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. ענן לסתיו, כתבה ריקי זקן. הקור כבר הגיע, ענן אפור בא להודיע. כתבתי אל דף בטוש סגול, שלום בגדול. רציתי שענן יוכל לראות, אפילו מרחוק, שברכתי את בואו. שאלתי, האם הענן יודע לקרוא? כי כתבתי על דף בטוש סגול, שלום בגדול. אמרו לי, הקור כבר הגיע. ענן אפור בא להודיע. ככה הסתיו, הוא נושב ונרגע. ענן בא וחולף, לעתים נשאר, לעתים מתחלף. והשמש מתפרצת והיא באה עם כחול, לטבוע את כל השמיים בכחול. אך לפעמים, הענן האפור יותר גדול. אז השמש הולכת לנוח, וענן אפור נשאר לסוח, קצת נפוח, מביא עמו רוח. שלום סגול לענן אפור, אשר בא להודיע כי הקור כבר הגיע. שולי שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר באו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה אפו צונחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר את הסתיו ומבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח
טיפות דקיקות שריח ומשמח ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. רקפת כתבה וכזקן. רקפת קטנה, רקפת מוגנת, מתחת לסלע מסתתרת. דבורה מבקרת בתוך ורוד צוללת, סוף אוספת. חיפושית בין הערים שרה לרקפת שירים. רקפת יפה, רקפת מיוחדת, אם הייתה צומחת בשמיים בוודאי הייתה כוכבת. רקפת מחייכת. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. פרח הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. ינקת סוף
ונעלמת. קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש, עם פרח, הזהב, להריח, ריח, סתיו. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית. גם היא כחבצלת בסתיו חוגגת יום הולדת לה לה לה, ולחבצלת שלה לה לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו. שיר לכלנית, כתבה ריקי זקן. כלנית אדמונית יפה חייכנית, כלנית קטנה כל כך עדינה, בין פרחי הגן לא כותפים פרח מוגן. כלנית אדומה באור, לראשה כתר שחור, מתחבאת ומוגנת וכולנו מתבוננת. בין פרחי הגן לא כותפים פרח מוגן. אצא אלייך כלנית ואותך אשמור אני, באדום נושק לתחלת, כלנית שם יושבת. כלנית אדמונית יפה חייכנית, כלנית קטנה כל כך עדינה. כלנית מסמיקה בין פרחי הגן, לא כותפים פרח מוגן. שביל תפוזים, כתבה ריקי זקן. שביל תפוזים ושלושה ילדים משחקים מחבואים, מספרים זה לזה סיפורים קדומים. שביל תפוזים ואישה נחמדת, תפוזים היא קולפת וקולפת ולא מתעייפת.
תפוזים. שלושה ילדים, הסועדים העיקריים. האישה קולפת, והילדים זוללים. תפוזים. וליד השביל ישנו נהר. שם יושב לו ילד ונזכר. בבית בין ענפים של עץ התפוזים. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן. כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים זה הכלל. כשאוהבים זה הרגע הנכון, בכל מצב מוצאים פתרון, אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. Thank you.
שערי ליבך פתוחים, מוארים, רואים. אתה טוב.